ארטמיה. קחי. הופ. הופ. אתם יודעים איזה גודל הדגים האלה? והם אוכלים ארטמיה? של דגיגים, כן? סתכלו, הנה. הופ. הופ. תראה מה זה. מתים על ארטמיה, מתים. זה מזרס להם את ההטלות גם כן. קחו, קחי, תראה איך היא רצה. רואה את הכפית למעלה, היא רצה. תראה, תראה. הופ. תראה, תראה, תראה. פירורים היא אוכלת. איי, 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 איי.